הממשלה הזאת לא טובה, אני מוכן בלשון המעטה, כן? יש לה נטייה להתקוטט יותר מדי. היא שוכחת לפעמים שהיא כבר לא באופוזיציה, היא ליד ההגה. אז מה השפעה שזה היה? הימין ישלם מחיר, במיוחד אני חושב הליכוד ישלם מחיר כבד. אני חושב שיקרה לו מה שקרה בסוף למפלגת העבודה. לאט לאט הליכוד יתפוגג, והוא יבוא על עונשו. בוא נגיד, גם אני שרציתי שיהיה פה שלטון ימין, לא רציתי שיהיה שלטון ימין מהסוג הזה. תראה, קרה לימין משהו עצוב, שמרוב, נגיד מה שהתקשורת עולה לעלו, אז דעתו קצת השתבשה עליו, והוא התחיל לקלל, כן? ולעשות דווקא. וזה דבר בלתי נסבל. ולגבי נתניהו, שאלת נתניהו. אני חושב שאחרי המלחמה הוא הכי טוב שהוא יוותר, ואם הוא יכול לרמוז על זה כבר עכשיו, אז זה טוב מאוד. תראה, הדבר הכי אידיאלי היה אם נתניהו היה מוסר את המשכות באופן מסודר למישהו אחר בליכוד, יולי אדלשטיין, ואז הוא היה אפשר לחבור לגדעון סער, ואולי אפילו להזמין את איילת שקד להצטרף, ואני יודע, אלון דוידי משדרות, דברים מהסוג הזה.